לראותכם. היום אני בעצם בחלק הראשון. ננסה ככה להמשיך את הרצף שהתחלנו בשני החלקים הקודמים. מי שלא היה, אז אני אעשה איזושהי השלמה קצרה כדי להבהיר את המהלך. ובחלק השני נעשה מעבר בעיניי רך ויפה דרך בעצם המחלוקת שבה סיימנו. ואני אסביר. איך עולם של נזקי חי יכול להפוך להיות נזקי אש? האם ייתכן שכשאני בא ומחלק את עולם הנזקים סביב אבות נזיקים, אני לוקח את השור, הבור, המבה והעבר, ופתאום אני מגיע למצב של נזק של חי, יכול להיות מוגדר כאש. אני רוצה להתחיל מהחקירה שלנו. אנחנו בעצם בשבוע שעבר סיימנו בשתי חקירות. אחת זה האם ילד יכול להגיע למצב של חבות בנזיקין ואחריות על משהו, והאם הורה המשלח את ילדו להזיק יכול להיכנס לתחום. בעצם תפתחו את הדף שכתבתי של נזקי קטן ושכנים, אתם רואים את הדף הקצר? אני רוצה לטעון טענה ואולי אפילו מחודשת. אני חושב ש המכלול של המחודש, אבל כל חלק ממתוכה מוכח על ידי גדולי הפוסקים. לעניות דעתי הזה התודה. אני בשיעור שעבר ניסיתי לטעון שהעולם של הטבעיות של התנהלות החי הוא הגורם המרכזי שבא ומגדיר לי מה זה האב שנקרא חי. יש בו רוח חיים, דרכו להלך, יש לו שן, שזה דרך הנעתו. המעמיד פרתו בפני קמת חברו, מה זה אומר בעצם? אל תספר לי של מי הבעלים של אותה פרה, לא רלוונטי. אתה שמת פרה בתוך שדה עם אוכל, לימדתי אותך ששן דרכה לאכול. אבל נגלה שיש מחלוקת ראשונים מכוח מה? עד כדי כך שיש מקום להגיד אולי אפילו חייב משום מה? אדם המשיג. אש. אדם המשיג ציר אחד, שן ציר שני. אבל אולי זה ייכנס אפילו לאש. מה האש? איך זה קשור לאש? אני יציג את זה כאנקדוטה, אבל לפני זה פרסתי לכם ציר גילאים של ילד. שבוע שעבר ניסיתי להציג ששאלתי היא, למה בקטנים גדולי הפוסקים והראשונים לא באים ואומרים שורו של חשו שהזיק, ילד קטן שהזיק, פטור. למה ילד אין בו קומה של חי? יש בו רוח חיים? לא, אין בו דם, אבל זה פטור. בחיה יש יותר דעת מילד? איך? בחיה יש יותר דעת מילד? העניין של הזקה, כן. יש לו יותר, לחיה יותר דעת מהילד? באמת, באמת. אני אסביר בעצם מה האמירה. האמירה היא שיש בו מספיק דעת כדי לא להיות חיה. הוא אומר, הוא לא בבעלותי כמו החיה שאין בדעת, אבל מצד שני אין לו אחריות ממונית ואחריות של תשלום, ולכן הוא לא יכול להיות גורם מואשם. ואז הוא יצא משני הצדדים. הוא הופקע מלהיות ה חיה שבבעלותי, ולכן אני לא חייב מהמקום הזה. מצד שני, הוא לא נכנס להיות חייב מצד עצמו, כי הוא לא בר חובה ותשלומים וכו'. מכיוון שכך בעצם את הקטן בבסיס, וזה החידוש במקורות באופן כללי, אני לא יכול להכניס לחבות עצמית שלו מעיקר הדין, ואני לא יכול לחייב את הוריו כבעליו. אבל מה הווה אמינא והדיון? האם אני אגיע לחבות של הקטן מצד מה? הורה המשלח את ילדו להזיק. מה אני מתכוון? אם עכשיו הורה לקח את ילדו בין השנה לחנות ממתקים, שם אותו לפני הממתקים הפתוחים והלך הצידה לחלק אחר של החנות, מה קרה שם? כנראה ידוע, נכון? הדיון הוא באיזה גיל, לא בטוח שזה יקרה. אבל בוא נגיד בשלב מאוד קטן, ככל הנראה יש שם כמה מאכלים שנאכלו, נכון? יש שלב שהוא מתחיל כבר להבין, צריך לשאול מישהו שלי, לא שלי וכו'. אבל אם אנחנו מדברים נגיד על ילד בשלב של 10 חודשים, ששמת אותו לפני אוכל פתוח, מה יקרה? אם הוא כבר יכול לאכול בעצמו, הוא כנראה שהוא יאכל. מה יגידו הפוסקים הראשונים על זה? האם הוא כן חשו שבעצם כמו שאמרנו, הוא לא בר מעמד של חבות השלומים ולכן הוא לא מתחייב? הוא לא יכול.
יכול להיכנס כי אני לא בעלים שלו, כי מה ההבדל? מה, אני בעלים של תינוק? מה ההבדל אם אני לא בעלים של אדם? אז ממילא אני לא יכול להיכנס תחתיו. ואלה, כולנו נפטרנו. או שנגיד, לא, זה בדומה מרמה מסוימת להמעמיד פרתו בכמת חבורת, כמה שקשה לדמות בין השניים. על הציר הזה, שימו לב, בדף שלי, בחלק השני, הרב שטרנבוך בתשובות והנגות, מביא שם את רבי, בדף הקצרצ'יק, התשובה שכתבתי על הנזקי קטני וכולי, לא הבאתי את כל הפיתוחים, וכתבתי רק תמצית קצרה של הנושא. בסדר, אז אני ניסיתי בעצם ליצור תשובה מסודרת על טווח הגילאים של הקטן, איך הייתי מתייחס לכל שלב, טענתי שהאפיון הולך דרך למידת טבע האדם למול טבע החי. כמו שאצל החי אני בא ואומר, המשסה כלב, כוחו של הכלב הזיק. גם אם אתה גירית אותו לעשות, זה לא מגיע כדי רמה שהוא לא יכול להתמודד עם העניין, והוא הכריע. איפה זה מתבטא ברב שלמה זלמן? אם שיסית בשלב א', ואתה יכול גם לשלוט בו שיפסיק, אומר רב שלמה זלמן, זה כבר לא פתור, זה חייב. חדש רב שלמה זלמן, שהמשסה חיה, אם שיסית, ואתה בעצם שיסית, אבל כבר זהו, אפשר להשתלט על הכלב, אז שם זה דין המשסה שפתור. כי אתה עוררת אותו, אבל הוא בעצם המשיך את התנועה מכוח עצמי. אבל אם אתה יכול להפסיק בכל שלב, ועד הסוף בעצם אתה כאילו שולט בתקיפה הזו, אז זה כבר לא המשסה שפתור לפי רב שלמה זלמן. אני חוזר למקרה ההפוך. אותו ילד קטן, שימו לב ברב שטרנבוך, מביא את רבי אליהו דושינצר, נחלת אליהו, האב חייב כדין מעמיד בהמתו על קמת חברו. האב חייב כדין מעמיד בהמתו על קמת חברו. יש אל הילד מעמד של בהמה. הילד, אמרנו, לא פוליטיקלי קורקט, אבל מה לעשות? אבל עד איזה גיל? כל מי שגידל ומגדל ילוד, הוא היה שלא, אני הלכתי, היה לי ממש מקרה, זה כנראה בחיים קודש אבריך הוא מזמן לנו מקרים בחיים לצד שלומדים אותם, הלכתי עם הילד שלי בסופר, היה שם את הדוכן ממתקים פתוחים, ואני הייתי צריך, מה שנקרא, להיות בדוכן ליד, אמרתי, הנה דוגמה, אני אראה מה הוא עושה. הוא בן שנתיים, ייקח, לא ייקח, כמובן ייקח, אני אכניס לסכים וישלם. אני הסתכלתי, לא, הייתי שתי מטר ממנו, אבל הוא כאילו, אני כאילו הסתכלתי ימינה, הוא הרגיש עצמאי, אמרתי, הנה מבחן, מה עשי נראה, אם הוא ייקח, אני ייקח וישלם, הוא לא יוכל הרי עדיין, הוא רק ירים, אני ייקח וילך לזה כזה, דוכנים ששמים איזה. אם הוא לא ייקח, אז נראה מה קורה בגיל שנתיים. הוא בא להושיט היד, ואז עצר וזה, ואז הוא הסתובב עליי, אפשר? אוקיי, זה או גיל שנתיים או ילד שלי, לא יודע? אז אמרתי שנתיים אני כבר לא יודע, אבל שנה אני לא חושב ששם היה הרבה התלבטות מה היה קורה, ואז אתה אומר, רגע, בעצם זה לנתח, האם באמת התבונה של בני האדם, הלמידה הזאת של שלי לא שלי, הרי למי שמכיר את כל העולם המחקרים, הבאתי לכם פה בקובץ את הרב שטיינברג. הרב שטיינברג פורס כתיבה של עשרות עמודים על קטן, והוא מביא גם ידע. הוא בא ומביא תורות של פסיכולוגיה של התפתחות הילד, הוא אומר, עד גיל כזה הוא בשלב של התפתחות. נגיד ילד, מכירים את השלי שלי, השלב הזה שהוא נמצא בגן והכל שלו בחיים, והוא לוקח לכולם שלי, זה השלב הרכישה וכו', כל מיני תהליכים. איפה אני לוקח את עולם ההכרעה, את עולם המקורות, ובא ומדהים, מתי ילד הוא ברמה של התנהלות שהוא רואה אוכל, הוא ייקח, וממילא אני שמתי אותו, זה כמו מעמיד פרתו בקמת חברו, ומתי הוא עובר למקום שבו זה כבר מקום עצמי, והוא התנתק מעולם החי שבו. אבל זה הוכיח מבחינתי מה? הבאתי רב שטרנבוך, אני יכול להציג את זה עכשיו, אנחנו נחזור הראשונים. בעיניי זה מציג את זה שכן, ודאי שיש קומה שאני אדון על אדם כחיה. זה בעיניי, אבא אמין, אני חוזר לך שנייה, זה בעיניי הדיון על מה זה מוות. שאלתי בהתחלה, איך ייתכן שאומרים לי מוות זה אדם? הרי אנחנו בנזקי ממון. וששמואל, אתה כל הזמן אומר לי, יש את הנזקי אדם ונזקי ממון, אבל אני אראה עוד מעט שזה המחלוקת. במקרים המציאותיים אני תמיד שואל אם זה אדם או ממון, בגלל שבמפגש המציאותי יש את המפגש בין השניים. אבל האות הממזיק של מוות, לפי הראשונים, שגם אתה, זה, התחלת עם השאלה הזאת. כן. האות הממזיק לא שייך לשאר,
אז אין לך תשובה. אתה רק אומר למה הוא לא שייך? אני אציג שנייה. איפה אני רואה שלא שייך? כי אף פעם אני לא אגיד שהשור של חירש או טבע קטן ייכנס למדרגה. למה? כי זה שור שהוא חי, הוא מת כמבוא. מה? יש מישהו שאומר שאם המעמיד בימת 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 חברו, הקמת חברו, חייב משום שם. נכון, תוספות. אז גם בקוטון הוא יחייב. שמה? הם מדברים לפי המן דאומר שחייב משום שם, או רק לפי המן דאומר שחייב משום אדם? יפה, עכשיו הבאתם אותי, אני אתחיל בחישוק החמד. הוא תמיד מביא לנו מקרים וכולי. עמוד 5, המעמיד בהמתו בקמת חברו. בסדר? מה קורה עם אדם שמעמיד בהמתו בקמת חברו? עמוד 5, בקובץ הארוך. יש שם עוד הערה, דני? אין לי כאן, לא על הזמן שלי. תביא לי עוד אחר. אלה פה זה כבר לפי 2 הגודל, זה יוצא. טוב, אומרת הגמורה, הוציאו הליסטים נתנאים ליסטים חייבים צ'יטה, כיוון דווקא הקיים האלה ברשותה היו לכל מילי. מה בעצם אומרים? צ'יטה, למה? זה בעלות, ליסטים גנבו, איבדנו בעלות של מרכיב א', זה עבר לבעלותם, ולכן מכל סיבה שהיא הם יהיו חייבים. פשוט לא צריך הדקם מולה באבא, כי דאמר רב ומתנה אמר רב, המעמיד בהמת חברו על קמת חברו חייב. פה זה כבר לא כי קיים אלה ברשותי, נכון? זה לא כי הם קנו בעלות. אדם שלקח את בהמת חברו ושם אותה בקמה של חברו, אף אחד לא טוען שהיא הפכה להיות שלו, נכון? לא השתנתה פה בעלות, הוא לא גנב את הבהמה, הוא לא גזל וכו', אלא הוא העמיד אותה שם המעדין חייב. מעמיד פשיטה לא צריך הדקם לבאבא. נעצור כאן, נעבור לראשונים. אז לפני הראשונים הבאתי כאן את החישוק החמד שייתן לנו ככה מקרה פיקנטרי. הרב זילברשטיין מביא לנו הרבה פעמים מקרה פיקנטרי. מעשה ברעובן שנסע מביתו לשבוע, הוא ביקש משכנו שמעון שיאכיל את הדגים באקווריום שלו. יום אחד שם לב השכן שאחד מהדגים מת, ובעצם אני אתאר את המקרה בעל פה שלו. בעצם השכן חשב שהדגים מתים, לא שם לב, שם שם דג שאוכל דגים. והדג שאוכל דגים, אכל את כל הדגים. רגע, לא חזרתי לך. לא, בסדר, זה אותו עניין, ששן זה שונה, בגלל ששן זה ענב. זה לא מייס הנזק. יפה. זה להגדיר קוטון שאוכל מדין ענב, אבל שהילד שלך נהנה. אבל יבדל בין הילד שהיא שובר חלום. או, יפה. אז זה נגיע עוד מעט באמת לגרזן, שדן במקרה כזה ילד שבעט כדור ושבר חלון של שכנים, הגרזן ממה מחייב בסוף? אש. וזה המהלך שאני רוצה להגיד בסוף. איך נזק חי מגיע לאש? איך ילד? לא, ציר אחד הוא רוצה לך להגיע כדור שלך. מה? אוקיי, בוא נקרא לאט לאט. הילד... בוא נקרא לאט לאט. אני כבר לא... אני מאבד את הקטש. נפסיד את ה... לאט לאט. אז אנחנו עוברים כסדר. מביא הרב זילברשטיין את המקרה, אדם שם דג פירנה, דג שאוכל דגים אחרים בתוך אקווריום, ועכשיו השאלה היא האם הוא חייב או לא, הוא הכניס בעצם את הדג. תשובה, בבבא קמא מבואר שהמעמיד בהמת חברו על קמת חברו חייב. נחלקו הראשונים בטעם חיוב המעמיד, דעת התוספות שחייב משום שן ורגל, שן ואולי גם רגל, ודעת הרשב"א שחייב משום אדם המזיק. וביער החזויניש, דהרש בדקתיו דהה ואדם המזיק, היינו מדין אש. איך חי עובר לאש? עכשיו מאיפה זה יוצא? מדין הבהמה או הכלב שהעביר את הגחלת או את החררה, נכון? ששם זה הולך לדין האש. זאת אומרת, יש לנו במקורות הבסיסיים מעבר בנזק חי לאש, ששם הדיון הוא מה? איך מתחלקים כל האחראים? בעל הגחלת, האש עם המונו, זה שמעביר זה הכלב. איך אני מתייחס למקום שיש נזק על ידי אש, אבל מי שהעביר זה החי? בעצם יש מה שנקרא בשפה של המשפט היום אשם תורם. אשם תורם הכוונה,
כל מיני אחראים. אני הנדסתי את הכביש לא טוב, אז אני אשם בזה שהרכב סטה. אתה נהגת לו בסדר והיא תפסת בשינה, אז אתה גם אשם. והבאדם השלישי זה הרכב שהגיע ממול, שהפעיל אורות גבוהים, והוא גם אשם. בעצם, איך בונים את המערכת? לדוגמה בענייננו, המעמיד בהמתו בקמת חברו. מה זה? מדין אש החזוני שאומר, הכוונה אישו משום חיצו, לא אישו משום חיצו. אם, מה זה? אישו חיצו. יש לנו זמן של אבי עוד ממש, דהיינו משום אש, הכוונה אישו משום חיצו, לא אישו משום המוינו. ואז יהיה אדם. ואז אתה חוזר לאדם, ואז אתה חוזר לאדם יפה. אישו משום חיצו. לא, זה יכול להיות אש. מה זה? איך יכול להיות אש? זה כוח אתה מואב. מה זה? חרון זה אש. חרון זה אש. זה לא מעביר את זה. זה כוח אחר. זה לא דומה בכלל למקרה הזה. לא דומה ל? מקרה זה של מאזיק. שאדם ששם את הדג וכולי. ואז בעצם צריך שאישו משום חיצה. איפה כוח אחמור בו? יפה. אז אני בתור הצגתי את החישוק החמד, עכשיו אני רוצה לעבור כסדר במהלך הראשונים, ואז בעצם נסדר את הדברים. שימו לב, נתחיל בגריד סולובייצ'יק. המעמיד בהמת חברו, אני בעמוד 7. המעמיד בהמת חברו, על קמת חברו, חייב. מצד, מצויות שלוש אפשרויות בחיוב המעמיד. שור, אש וגרמית. בסדר? איפה הוא בעצם פותח את הדברים? בתוספות דיבור המתחיל המעמיד. זה לשונו, ואף על פי שאין הבהמה שלו חייב מטעם שן ורגל, דאף על גב דקטיב בעירה, כדידי חשיבה, הועיל והוא עשה כמו מדליק פשטנו של חברו בנרו של חברו. רוצה לומר, שנהיה לבעל המזיק כתוצאה מעשייתו את המזיק, יש שני אופנים להיות בעל מזיק, כשהזיק, כשהמזיק ממונו, או כשעשה את הדבר המזיק להיות מזיק, זאת אומרת או שאתה בעלים או כמו שדיברנו ברב שמעון בהתחלה שאתה בעלים על הנזק. ולמעלה כתבו תוספות וזה לשונו, ממונך עליו דווקא גבי בור דלאו ממונהו וכן גבי אש, משמע דלגבי שור ממונך דווקא. וחלוקים על התוספות שלנו, דעתם עשיית המזיק מחייבת בבור ובאש בלבד ולא בשור. מה יוצא לנו מפה? יש לנו בור ואש ויש לנו שור. האם אני מאפיין את האבות בצורה זהה? האם הדין יהיה זהה לכל אב? לא, כי שור יש לו את הציר בחינה שלו מתי פטור מתי חייב, ואילו אש ובור יש להם מעמד אחר. אם אני מחייב כתוספות מצד שן במעמיד, מה יהיה הדין ברשות הרבים? למה? כי יש פה מה שאמרתי, השם תורם. מי שם שם את האוכל ברשות הרבים? למען העדה רשות הרבים? לתנועה, ללכת. אז כמו שאדם הולך ואתה שם את הדברים והוא נתקל בהם, אם רשות הרבים נועדה להלך, בעצם זה חובת הבן אדם ששם את הדברים שם. אותו דבר כאן, אם חיה נועדה ללכת וזה מקום שאפשר לאכול, אז אתה צריך לבנות על השן, ולכן בעצם, אני אגיד ככה, אמנם המעמיד בהמה היה אמור להיות פה חייב כי הוא עמיד את הבהמה לפני האוכל, אבל בגלל שרשות הרבים נועדה לתנועת הבהמות שם, אז זה ששמת שם אוכל, אתה בעצם השם, ולכן לקחנו את החובה אל בעל האוכל. נכון? אז יוצא לנו שהאפיון של זה בשן יפתור את הדבר. מובן החילוק. מובן החילוק של הדברים, למה בעצם לעניות דעתי יש פטור ברשות הרבים? כי בעצם מי שהפך להיות השם, אני אותו בן אדם, העמדתי בפני קמת חברי, אני באותה רמת אחריות לקחתי בהמה, היא תאכל את הדבר. פשוט אתה הפכת להיות השם, כי אתה הכנסת את האוכל לפה. אני אתן לכם דוגמה, אם אני עכשיו לוקח בהמה, ובא חברי ומכניס לה בגט לפה, מה לעשות, אולי אפשר לדון אם זה בריא בשבילה והוא הזיק לי את הבהמה, אבל אני לא יהיה חייב על נזקי שן. ממילא לשיט התוספות, הוא לא בא ואומר שהמעמיד פרתו בפני קמת חברו יהיה פטור מתישהו, אלא
שכיוון שזה עובר דרך אפיון של שן, ברשות הרבים אתה הפכת להיות השם בנזק של עצמך, הבעלים של האוכל. ואם אני אומר שזה אש? מה זה? אם אני אומר שמה... אם אני אומר שזה אש, אז זה כבר לא עובד באותו גדר, למה? כי בשן יש תפקיד ברשות הרבים, אבל לגבי אש, היא מתפשטת, זה גורם אחר של כוח, ולכן שם אתה כן מתחייב, אין את הפטור ברשות הרבים לגבי אש. אין את הפטור ברשות הרבים לגבי בור. אבל זה אותה מציאות. שהבן אדם שם ברשות הרבים, זה לא נועד לשים ברשות הרבים אוכל. של מה? ברשות הרבים לא נועד לשים בו אוכל. כן. ומה לא אוכל? מה, יכול להיות בו? מה זה בגלל שאני מחייב משום אש, זה משנה את המציאות, זה לא משנה שום דבר. זה כן נועד לשים אוכל ברשות הרבים. זה לא משנה שום דבר. יכול להיות בו. אם אתה מחייב... היות וכל הפטור זה בגלל שברשות הרבים זה מקום ללכת ולא נועד לשים בו אוכל, פתאום אני אומר, אם זה אש זה חייב. אבל זה בהמה, אבל למה? כי זה שוב משחק אחריות. אם אני עכשיו יוצר נזק כמו אש, דרך החובת אחריות של שמירה שלי על אש, או על בור שפתחתי ברשות הרבים, היא חובה שאני מתחייב אליה לפי האפיון של סוג הנזק. ולכן, יש צד שבו תתחזק האשמה שלך כבעלי האוכל, ויש צד שלא. אם הייתי שם את האוכל בחצר שלי, זה היה שונה, זה לא היה נשרף, זה היה נשרף אותו דבר. אש אפיונה שיש כוח אחר מעורב בו. הדרך להתחייב עליה זה אפיון של אש. ממילא שם אני לא אתחייב. ואומר, האפיון של החי והטבעיות שלו קריטי. נחזור שני עמודים אחורה, ומי בעצם אומר את זה? אם אדם שלישי ישים את ה... אתה שומע? אם אדם שלישי ייקח את התבועה וישים אותה ברשות הרבים. כן. עכשיו בנים, אתה עכשיו את ה... לשיט התוספות לעניות דעתי, הוא יתחייב. מי זה הוא? הוא התחייב כלפי הבעלים. הוא שהניח את התבועה? כן. כי מי שמתחייב לשיטת התוספות, אני פטור, כי רשות הרבים נועדה להוליך בהמה. השן היא אמורה לאכול ואכן היא תאכל. הייתי חייב כי אני מעמיד לפני אוכל, אבל כיוון שהוא מתחייב, אז הבעיה שלו, אתה גנבת לו את התבועה ושמת ברשות הרבים, תתחייב בנזק. התחייב בהכל או התחייב בחצי? מה זה? התחייב בחצי לכאורה. למה חצי? זה שן זה... בעצם שתינו הזכנו ביחד, הוא יש לו פטור של... לא, שן מועד. אני שואל אותך שאלה אחר. אתה תיקח עכשיו תבועה של מישהו, תכניס לפה של בהמה. אתה חייב נזק שלם? זה אותו דבר. בציור תוספות זה אותו דבר. אני רוצה להציג את הציר שטענתי של הטבעיות. שימו בלבוש מרדכי, בקטע המודגש. עמוד 6, חזרתי עמוד 1 אחורה. עכשיו, אז הצגנו מקודם את האפיון של המחלוקת דרך איזה אב אני בעצם הולך, והמשמעות והנפקמינה ההלכתית של זה, והאפיון מאיזה סיבה היא משתנה פה היחס כלפי המעמיד, או שהיחס פה כלפי הנזק. שימו לב בלבוש מרדכי, אני רוצה להציג את הצד של... נקרא לזה טבעיות של הנזק. ונראה לי, דהנה שמעתי מקשים על דברי הרשב"א, וסבירה לי, דהמעמיד בהמת חברו על קמת חברו, חייב מטעם אדם המזיק. בסדר, הרשב"א טען שזה משום אדם המזיק. עכשיו, לכאורה זה מוזר. זה בהמה, זה נזקי חי, נזקי ממון, מה כזה? למה לבוא להמיד להעביר את זה לאדם המזיק? לכאורה, זה בהמה שהזיקה. נכון, אני אחראי או מה ש... תחייב אותי, אבל למה מדין אדם המזיק? אם כן, עד כאן לדברי הרשב"א, כיוון שהעמיד... על כורח, סליחה, דברי הרשב"א, כיוון שהעמיד הבהמה על הקמה, אבי כתולש הקמה בידיים. אם כן, איך מותר להעמיד בשבת בהמה על גבי קמה, האבי תולש בידיים? דברי הרשב"א, מה אתה מקשה משבת? הרי שבת ונזיקי לא אותו דבר. מה מגיע לבוש מרדכי ושואל משבס? אין קשר בין שבס לנזיקין. כי הגדרנו... שבשבס דין הזורה ורוח מסע איתו חייב מלך משה את עשרת תורה ובנזיקין פטור. אז הסברנו שהם שונים. אז מה פתאום תשאב את האבות ותולדות בתחילת בבא קמא משבת? אם הם כל כך שונים, הם לא קשורים. איך הם קשורים? הוא תחליט, הם קשורים או לא? אז מה הוא בכלל מעלה את השאלה? האב יתולש בידיים לדברי הרשב"א. אך לדעתי... לפי זה, זה לא אש. מה זה? זה לא אש. לפי זה לא, לפי זה אדם המזיק, לפי הרשב"א. אדם המזיק. לפי הרשב"א זה אדם המזיק. אבל זה לא, הוא ידע, אני חושב שהטענה שלו בסוף זה לא ככה. חזוניש הבין שזה אש. איזה אש, אישו משום חיצה וכולי, ואז זה אדם המזיק, זה שאלה. ואז זה שייך לאותו המזיק, ואז זה תת קטגוריה, לא, נגיע. כן, אבל נגיע. ועכשיו אתה אומר, לא, לך הביתה. לא, לבוש מרדכי בא ואומר, הרשב"א זה משום אדם המזיק. ועד כדי כך שזה אדם
שזה שייך גם בשבת. זהו מה שעולה כאבה אמינה. זה הקושייה. הוא הבין בפשוט. כן, זה הקושייה. הוא ודאי לא הבין שזה אש, לא קשור. אז שאני אומר, בסוף אני חושב שהוא מזדהה עם הגישה. לא, לא, לא. נראה, נראה. אך לדעתי, טעם הרשב"א דסבירא לידיהם העמידה בהמה וכמזיק בידיים, היינו משום דקיימלא בסנהדרין דמצמצם נמי חי משום אדם המזיק. זאת אומרת, האבא אמינות לדון ברוצח ושבת, סליחה על הקפיצה לרוצח, זה בגלל שכל הזמן יש לי פה עולמות מקבילים, שאתה אומר לי אחריות על משהו, השאלה היא מה הרף אחריות, ואיזה כלים אני בוחן, האם אני אחראי או לא. ממילא אם מצמצם, ילפינן מרוצח, בסדר? ההליכה לרוצח, דילפינן מרוצח, דאמר קרא, או באיבה לרבות המצמצם. אז ברוצח חייבתי אפילו את המצמצם, זה שהוביל לנזק וגרם לזה שיהיה בוודאות, אבל לא לגמרי עשה. אף דמצמצם לא אבי מעשה בידיים. אלא שאין מניח לילך, אך כיוון שכבר ההזק מזומן, חייבה התורה כמעשה בידיים. אם כן, מינה ילפינן דבנזיקין גם כן חייב מצמצם כעושה מעשה בידיים. מה? סבא שלו. לא, זה לשון של מי. והנה מה? והנה... מי כותב את זה? אלבוש מרדכי. והנה דמצמצם לא אבי מעשה אלא גבי נזיקין. בסדר? אז הוא בא ומצמצם. שמואל, אתה שומע פה טיפה מעדן לכיוון שלך. והנה מצמצם לא אבי מעשה אלא גבי נזיקין. ושם חייבה התורה מצמצם כעושה מעשה בידיים. אבל לא שהוא בעצמו מזיק, נמצא דגבי שבת, שם לא עשתה התורה מצמצם כעושה בידיים. אז שבת, הזזנו הצידה. אבל הצורת לימוד הזאת, שכל הזמן אני צריך לבחון בין לבין, היא מדייקת לי את ההבנה מה זה אדם המזיק, מה זה נזק, מה זה נזקי ממון. עכשיו אני, כנקודה, חרש שוטה וקטן שבהמתו פתורה, שם זה בעיניי מקום שאין אהבה מין על כל המהלך שאני מנסה להציג. למה? כי כל הקשר בינו לבין הבהמה זה הבעלות. ואם הוא אדם שלא מחויב בתשלומים, אני לא יכול אף פעם להעביר את בהמתו להתחייב. איך אני אעלה דיון האם כן, אם הילד העמיד בהמתו וקמת חברו, והילד נשאר, זה כבר מהלך ארוך. הציר הוא בעצם שיש מקום שאני בוחן את הילד כמרכיב של חי. שלבים מאוד קטנים של הגילאים שלו. תחזרו לדף הראשון שלי. למה אתה אומר? בשלעים בין... מה? אתה יכול להגיד שזה אש. שמי אש? הילד. אני מגיע לאש, אני רוצה לסיים את החיים. לא, כי אתה עושה, כאילו הוא בהמה או לא בהמה. הילד הוא רוח מצויה. הילד הוא רוח מצויה. כן. אבל לא! זה בדיוק מה שאתה שואל רבי רפאל. לא, אני אסביר רבי רפאל. מה שאתה שואל זה בדיוק. הוא הגח ילד, הוא הרוח. אבל הוא בעיניי בדיוק מה שהכי רחוק בעולם החי מאש. למה? למה? כי אש זה כוח אחר מעורב בו ודרכו לנוע. אבל אין פה תנועה עצמית. חי בבסיסו הוא בעל רוח חיים. מה זאת אומרת? יש לו כוח תנועה עצמית. הילד, ודאי שמהרגע של הגיל הקטנטן שלו, הוא מתחיל להיות בעל כוח תנועה עצמית עם סוג של דעת. למה אנחנו אומרים שבקטן אין דעת? אין בו דעת להתחייב באנשים. אין לו בו דעת לקבל מצוות של תורה, להבין את המשמעויות וההשלכות כדי להיות בעל חבות של בעלות ממון. אבל ודאי שיש בילד דעת. הפוסקים מתייחסים לבהמות עם דעת בשאלת נזיקין. המושג דעת בנזיקין כל הזמן הוכח כלפי חיות. ברור שלילד יש דעת, אבל כמו שאמרתי, יש בו יותר מדי דעת להיות חיה, ואין בו מספיק דעת להיות מבוגר. וכיוון שכך, כולם נפטרים. אבל... מדברים ילד שאין לו דעת בכלל. קטן. ילד אחד. שמה? ילד אחד. בין, כן. ילד שאין לו דעת בכלל. אני אומר ש... יותר מדי דעת לא קיים. טענתי הוא שאין דבר כזה שאין לו דעת. אלא מה? למה אני אעמיד אותו כדומה למעמיד בהמתו בקמת חברו? בגלל מה שאני אתן, שזה אפיון הטבע של החי. השן נהנית. האכילה של יצור חי, כאשר הוא נמצא בתנועה כמו חיה של... מערכת של אכילה כאני צריכה, אני אוכלת, ועוד לא נכנסים חסמים, כל עולם החי זה אפיון של שן. ברגע שנכנסים חסמים וחשיבות, אני כבר, הדעת מעכבת מלהתנהל על בסיס ציר הצרכים הבסיסיים. וזה אפיון שבעצם אני חושב שבכל הדיון בגמרא בהתחלה, זה האפיון. הרגל דרכה להלך. השן מכוח ההנאה והרצון. אפיינתי את השן, עכשיו אני יכול להבין האם זה יכול להגיע עד ילד שמזיק או לעצור את זה בחיים.
איך אני בעצם מנתח? מה זה? לפי דעת הרשב"א, שהמעמיד בעמת חברו, הקמת חברו, זה אדם המזיק. כן. אוקיי. אז הילד שלי יכול להיות, אני שם ילד בן שנה, זה כמו בעמת חברו, הקמת חברו, אז אני אדם המזיק. שמה, שמה? אתה מעמיד את הילד. אם הוא ילד קטן, כן. אז אני יכול להתחייב. כן, זה לב הטענה שמנסה לטעון. אתה יכול לדון למה אתה חייב, לשיטת תוספות כשן, לשיטת הרשב"א באדם, אבל אם לקחת תינוק ושמת אותו בשלב שהוא צרכן אוכל כמו שן, לשיטת תוספות, או עושה את דבריו באופן ישיר ואתה הבאת כמו דג בעקבה במשיכה שאני אומר, אז לשתי הגישות אתה תתחייב. כל אחד מכוחו. עכשיו גישה שלישית, ואז נחזור לפילוח שאני רציתי לעשות. הגרזן. בא הגרזן וחוקר, ילד שבעט כדור, יותר מצוי קצת מהמעמיד ילד למול דוכן סוכריות, אומן, אמרתי לכם שיצא לי המקרה, אבל זה פחות נפוץ. עמוד 9. רב זלמן יחימה גולדברג. ילד קטן. הגעתם לעמוד 9? למעלה? ילד קטן שיחק בכדור בבית הוריו. ונפל הכדור לחוץ ושבר חלון של השכן הגר למטה. לבן יש כסף, סבו מפקיד לו עבורו בבנק על שמו. האם חייב אבי הבן לשלם? ואם חייב, האם רשאי לשלם מהכסף של הקטן מטעם החינוך? בסדר? השאלה הסתדרה לצורך החקירה. השאלה הייתה מציאותית, אבל יש לנו גם כסף לילד, גם בעצם אבא שנמצא בזירה, וגם ילד שבעט את הכדור. חיוב האב מטעם אש. מה גרזן ואומר? אני יכול לחייב את האב מטעם אש. אש זה משום חצב, אדם המזיק או אש? מה טוען פה הגרזן? זה אש או אדם המזיק? הרב זלמן יחימה גולדברג. בסדר? היה פה, הבאנו אותו שנה שעברה. קטן שהזיק, פטור, פשוט, אין מה לפרוס, הדברים פשוטים, רבי עקיבא איגר, תיארתי, אמנם אור זרוע יחייבו בגיל בגרותו, וכן ההגאות האושרי, אבל כל גדולי הראשונים, פוסקים וכו', ברור שחשו וקטן, גם בבגרותו אינו מתחייב. בסדר? זה פשוט לנו. הלאה. אך נראה שיש לחייב את האב, כיוון שהכדור שלו. והרי זה דומה למניח אבנו סכינו ומסעו בראש גגו ונפלו ברוח מצויה. מה הגמרא ששלחתי אתכם במחלוקת שמואל ורב בדף ג'? אבנו, סכינו ומסעו, משום החייב. האם זה בור, האם זה אש, או האם זה רגל וכולי, נכון? כי זו החקירה. עכשיו, אם הכדור הוא שלי, בעצם אפשר להגיד, מצאנו אמתלה לחייב את האבא. הרי בסוף זה ילד המזיק. הכדור שלך, מה זה שלך? גם נתת לו אותו מתנה. למה הוא שלך? כי בעצם אין לו בעלות, אז אני הוא שלי, כי בעצם דרך הכדור אני חייב. אם הכדור הזה הוא קיבל מהמורה בבית ספר, אז אני קניתי, כל שקנה ילד קנתה אבות, בסוף אתה, אוקיי, אז מצאנו עכשיו את הכדור דרכו לחייב. שחייב לשלם מדין תולדה של אש. למה זה תולדה של אש? ואם זה תולדה של אש, זה לא אדם המזיק, זה לא אישו משום חצב, נכון? זה אש ממש. עכשיו, מה זה קשור לאש? ילד הוא רוח מצויה. הוא גורם אחר מעורב בו. אתם מבינים עד לאיפה זה מגיע לגרזן? זאת אומרת, אני הבעלים של הכדור, והילד הוא הכוח אחר מעורב בו, וזה אפיונו של אבנו וסכינו משום אש. אבל זה הגזר של רוח מצויה, שפעם בילד שובר חלב. שמה? פעם בילד שובר חלב. עכשיו זה מה שהוא דן. דווקא הגרזן אומר כן. דווקא בכדור וילד. לא מציאותי. לא מציאותי, כדור וילד ושבירת חלונות, לך לכל בית ספר, תראה כמה. אבל פמבה זה לא רוח מצויה. מה? זה לא רוח מצויה. האם זה יותר רוח מצויה? זה הדיון. עכשיו זה דיון באפיון. זה שמירתו עליך, אבא חייב לשמור על הרכב, הוא שולח של נזקים. אז למה אומרים חרש עוד הילד שעשה נזק, האבא פטור, כי זה נזק חרש עוד בקטן. סן ג'מאן. הגמרא אומרת הפוך לכאורה. אבל הגרזן בא ומעמיד אותו דרך הכדור. עכשיו, הרב דני, נחזור עכשיו לאותו בעצם ילד שדיברנו, המעמיד פרתו בפני איך וכו'. האם זה אש בחזוי נשמישו מישו מישו חצב או לא? אולי זה כמו הגרזן, זה דווקא מישו מישו. למה? כי שם גם אתה, מה שמך? הרי איך לא, כאן אתה לא תחלוק, נכון? אתה אומר, ילד שבועד כדור זה לא כמו רוח מצויה. ילד שאוכל סוכריות זה לא רוח מצויה? זה ודאי שכן. אז אם אני מגיע למעמד שאני יכול את הילד להתייחס ככוח אחר מעורב בו... לא, אבל מה הנזק? בכדור יש את הכדור ויש את הילד. כן, יש את הנזק. פה אין סוכריות, אכלו אותם. לא, אבל מה הנזק?
איזה שם קבוע? גילית, קל יקרנה. הרי בוא נראה, ושילח את בעירה בתורה, מה זה? ולכאורה, או שהיא אכלה את השדה, או שהאש קילתה את השדה, זה בדיוק הדרך. איש כדור, זה האש. והילד הוא הרוח מצוי, או הכוח הכוח הזאת. זו שאוכלים את הסוכריות, מה מזיק? יפה, עכשיו אין לנו בעצם את האש. למי אני הבעלים, האבא? בכדור אני הבעלים, יפה, ולכן זה נראה. הלאה. וכן מצילו. לא יכול להיות כמה אש וגם רוח מצוי. ואת הילד לחדות. למה? לא יכול להיות כוח הילד לעצור וגם לקהש. לא, אני אגיד לך איך אתה בעצם תשאל את זה אחרת. בכדור אני יכול להגיד שאתה בעלים של הכדור, והילד הוא כוח אחר מאורגו. פה למה אני בעלים לשיניים, איפה אני לא בעלים לכלום? אם אני לא בעלים של הילד, אז אין לי בעלות על הדבר, אז אני לא יכול משום משום. אני בעל המזיק של הילד. אני בעל... הילד שלי הוא מזיק. אז אני בעל המזיק. ובתוך הילד שלי יש... לא, אתה לא בעל המזיק. אם היית בעל המזיק, היית חייב בנזקי חשו. מה? אם היית בעל המזיק, אז הייתי מחייב אותך בכל נזקי חשו רגילים. חבר שוטה וקטן. כן. אתה לא בעלים של הילד. שמתי אותו על יד הסוכריות, אז אני... אני בעל הנזק. בעל הנזק. לא משנה. היות ושמתי אותו ליד סוכריות, המעשה שעשיתי פה, נהפכתי לבעל הנזק. ייצרתי אש בלי גחלת. מזה אני ארצה אולי לנסות להגיע לקרינה סולארית. שנייה. בסדר? יכול להיות שהגחלת זה גם הילד והיצר האורש שלי זה הרוח. אבל זה בסדר, זה הרמב״ם. לא משנה. הלאה. וליחי בעל הגחלת, הרי מאיפה הוא מביא? וכן מצינו שכלב שנטל חררה, את לי גדיש, חייב בעל הכלב. וליחי בעל הגחלת, אני בפסקה השנייה, השלישית שם, בסדר? אכן נראה שיש לחייב את האב, כיוון שהכדור שלו. בסדר? והרי זה דומה למניח אבנו וכולי, שחייב לשלם מדין תולדה של אש. לא אישו משום קצב, לא אדם המזיק אלא דווקא אש. וכן מצינו שכלב שנטל חרה והדליק גדיש, שחייב בעל הכלב. והקשו בגמרא, וליחי בעל הגחלת. למה בעל הכלב? שיתחייב בעל הגחלת. ופרשים באותו סוד שם שהשאלה היא שיחויב בעל הגחלת נמי. לא, זה שבוודאי בעל הכלב חייב, זה ודאי. אבל תחייב מה שאמרתי לו, השם תורם, עוד אחד תחייב. למה? כי יש את הכלב שהסתובב ויש את הגחלת שלך. אבל מה אשר בעל הגחלת? הרי הכלב הוא לקח את זה, למה שיחייב? אז זה ציר של חובת הזה, אבל אתה ישבת גחלת. הגיע רוח מצויה בעלך. ואומר, אם אני תופס את לקיחת הכלב ככוח אחר מעורב, ממילא הגחלת. ישלמו ממילא, היינו ששניהם בעל הכלב הוא בעל הגחלת, ישלמו ההזק היוצא מזה, שכל שלא שמר גחלתו, שלא יבוא כלב והזיק בו, חייל משומש. כמניח אבנו סכינו מסול ראש הגרז, ונפל ברוח מצויה. וממש הגרזן רוצה לקחת את הציר של כוח אחר מעורב בו, ככוח טבעי של חיה, שיכול להגדיר תנועה של אבנו סכינו מסול. הכלב... שחייב מדין אש. ומעטה, אם לא שמר אדם כדורו, הוא בא קטן ותלו וזיק בו חייב שום האש. פה כבר הנוכחי הקטן מתקשה. אני מבין למה גחלת יש חובת שמירה, כי גחלת יוצרת אש. כי זה ייחודיותה של האש בניגוד לחי. אבל להגיד שכדור, האחריות שלי היא לשמור על כדור, אין לדבר סוף. הספר שלי בארון הספרים שלקח הילד וזרק. אולי יותר פעולה של האש, מה? הדימוי זה יותר פעולה של האש. לא שזה... כן, אבל אני אומר שוב, כשאתה לוקח כדור ומתייחס אליו כגחלת, אז אני לא מבין את הדרכה להזיק. אם תגיד לי, כמו שאומר אריה, כדור באמת זה משהו כל הזמן נזקים יוצאים ממנו, אני מבין. אבל לבוא לדמות את הכדור לגחלת, אז אין לי זזקי אש, הכל. עכשיו, מצד אחד, אגב, זה בוודאי צודק, כתוב אבנו סכינו מסעור. אבל זה אבנו סכינו מסעור, הכוונה, כל חפץ עם רוח מצויה הפילה אותו. אבל אם מארון ספרים שלי, ילד לקח ספר, ולקח את הספר וזרק במקום אחר, זה יהיה נזקי אש? אין כבר מעמד לאש? זה בעצם כל דבר שלא יקרה הוא אש, אין בכלל לא צריך לבות נזיקין. כל חפץ שלי, שאיכשהו יצר נזק, פה בעצם עוברת השאלה, האם אני ארחיב את זה כי ילד נוטה לשחק בכדור ושם אני אגדיר את זה כאש? החיבור בין שני המרכיבים, מה שאמרתי, הטבעיות הזאת, האפיון במציאות עד כמה קרוב הדבר, הילד שאוכל את הממתקים, או שכל דבר שקיים. עכשיו, כיוון שלצערי, זמננו, יש נעשה פעם הבאה. כרגיל, לא מספיקים. בסדר. אז יש פעם הבאה, אבל נסיים רק במשפט, במערכת שהבאתי. ישנם שלושה צירים בהם אני בוחן את הנזק בנזקי החי. מי המבצע? אני עברתי לדף שהבאתי החיצוני, שזה כתיבה שלי, שלהתחיל לייצר את דרכי החשיבה, איך אני מייצר את הציר זמן הזה בחיי הילד, מגיל 0
עד גיל בגרות שלו, גיל 12-13, מה הוא מתחייב מתי? מה על שלושת הצירים? מי המבצע? האם מאחורי המבצע יש בעלים או מישהו שמחויב שמירה? והאם ישנו אחראי נקודתי על ביצוע משעת המעשה? מה זאת אומרת? יש ציר של שאלה מביצע. יש ציר של שאלה האם עומד פה בעלים מאחורה. בדרך כלל, כמו שאמרתי, בקטן, אין מישהו שעומד מאחורה, כי הקטן בעצם נוטל אחריות עצמית, מצד שני הוא לא אחראי בתשלום. האם אני אגיע למצב שבו אני כמעמיד בהמה, כמשסה כלב, כמניע את החי לפעול בטבעיות שלו, אני אתחייב, טענתי הייתה שככל שיש אלימה מוחלטת בין איך חי מתנהל וזה לא נכנס לעולם הדעת, ככה רמת המחויבות שלי תהיה ודאית. תיקח ילד קטנטן, תשים אותו בפני אוכל בגיל שלא נכנסה הדעת, אתה תתחייב. תייצר מצב שאתה גורם תנועה לחי בצורה ברורה כמו רגל, אתה תתחייב. כאשר ייכנס מרכיב שהאחריות תהיה עליו, גם אם הוא אדם לא בעל דעת, אתה תתנתק מהאחריות והוא לא ייכנס להיות גורם מתחייב. תודה רבה.